בית מלון, או לא יודע מה. הילדים, ברוך השם, ילדים גדולים, בוגרים, נשארים שבת בבית. איך מתנהגים במצב כזה ביחס להדלקת נרות? בני הזוג, איפה שהם יהיו, הם צריכים, הם כמובן ידליקו נרות שבת. הילדים לא יוצאים ידי חובה בהדלקה של ההורים, משום שהעניין של נר שבת זה שאני אוכל ליד נר, ושיהיה או שיהיה לי אור ולא יהיה לי חשוך. אז גם הילדים מחויבים בזה. ולכן, אם יש בנים או יש בנות, אז הבנות הם אלה שיברכו על הנרות בבית וידליקו את הנרות בבית. כמה נרות ידליקו? האמא, אם היא מדליקה איפה שהיא הולכת את כל גלריית הנרות שלה, אז כאן בבית ידליקו שניים. אם האמא שם אין לה אפשרות להדליק את כל ה-16-17 נרות שהיא מדליקה, הילדים ידליקו את ה-16-17 והיא תדליק שתיים. זה דברים פרקטיים שלא עמדנו עליהם בפעם הראשונה שלמדנו את הסדרה הזאת. תראה, עדיף שמה שהיא מדליקה בבית שתדליק שם, עדיף. אבל לא תמיד, לא תמיד זה אפשרי, לא תמיד יש לה את האופציה, לא תמיד מרשים לה וכן הלאה. אז במקרה הזה, בבית שידליקו את הכל והיא תדליק שמור וזכור. מדוע, וזו שאלה שהיא טיפ טיפה בקטע הרעיוני, מי שלמד פעם אחת אפילו קורא ככה, אפילו בקריאה באלמה, את השולחן ערוך או את המשנה ברורה, הוא עומד תמה למה מהשיעורים שאנחנו לומדים נשמט כל המושג שאדם שמקבל חדר, שזה קורה לזוג צעיר, שנוסעים להורים והם מקבלים חדר שינה, והלכה פסוקה היא בשולחן ערוך, שמי שמקבל חדר בבית של מישהו, אז הוא פשוט חייב להדליק נר שבת בחדר. זה הלכה פסוקה. ואתה רואה שאנשים לא עושים את זה, חוץ מכמה, איך אומרים, אנשים שלא ידעו לרדת לפרקטיקה שהם מורים ככה, אבל בהלכה הפסוקה אף אחד לא עושה את זה. אז אני רוצה להסביר לעצמנו שאנחנו נבין למה אנחנו לא עושים את זה. למה אנחנו לא מדליקים נר בחדר שאנחנו קיבלנו בבית של מארחים שלנו, שבשולחן ערוך כתוב שאנחנו צריכים להדליק, ולמעשה אנחנו לא מדליקים. תשובה ראשונה, פרקטית, הסיבה שצריכים להדליק בחדר של שינה זה רק כדי שלא ייתקל בעץ ובאבן. ברוב המקומות לא נתקלים בעץ ובאבן, כיוון שבמסדרון יש, בחדר של יד יש, מהחלון נכנס אור של עמודי חשמל, ובגלל זה אנחנו... זה דוגמה אחת. לא, לא דיברנו, דיברנו על עמודי חשמל, אבל לא דיברנו על הדוגמה הזאת, בהקשר אחר. ההקשר הוא אחר. תשובה שנייה, אני אבקש מהתלמיד החכומים של, אני אבקש מהתלמיד החכומים של רחוב, תמיד בסיום פסקה הערות, אל תקפצו באמצע, כי אתם, אני, זו החולשה שלי, אני פשוט מתבלבל. אז הדוגמה הראשונה, אז זה אמרתי, כי יש בדרך כלל בחדר הזה אור. הדוגמה השנייה, והיא החשובה, וטעו בזה הרבה, אני נמנע מלהגיד את המילה רבנים, אני אומר תלמידי חכמים, אבל תבינו למה אני מתכוון. הנושא הזה של הדוגמה השנייה הוא מאוד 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 חשוב, הוא מאוד מאוד משמעותי, הוא חשוב גם כנוגע למכירת חמץ בפסח, שגם בזה טעו הרבה תלמידי חכמים. במה? אם החדר הוא חשוך חושך מצרים, אף על פי כן, נכון להיום, בצורת החיים שאנחנו חיים בקוביות שבחרנו לגור בהם, לא נצטרך להדליק שם הנר. מדוע? משום שהאדמו"ר הזקן פוסק בריש סמך ג' בסעיף ת', שאם בעל הבית יש לו בחדר הזה חפצים, יש לו ארונות, ארונות של המגבות, זה אצלהם בחדר, הארונות של לא יודע מה, של נעלי בגדי חורף, לא יודע, אצלהם בחדר, יש לו איזה ספרים שם שבחדר, יש לו איזה שהם דברים בחדר, זה לא שהוא נותן לך חדר כמו מלון ריק, רק עם הכונניות שלך, שתמלא בארון מה שאתה רוצה. בדרך כלל בחדר יש עוד דברים. אומר האדמו"ר הזקן שם בסעיף ת', שאם באתי לבית של אכסנאי, והאכסנאי יש לו עוד דברים שהוא נכנס ויוצא מדי פעם, לא באותו זמן שאנחנו יושנים, אבל יש לו שהוא צריך לקחת משם דברים,
אז פה לא צריכים להדליק, זה החובה שלא להדליק. והוא כבר יצא בנרות שהוא ידליק שמה, אז בעצם זה לא שייך לי, אני לא צריך להדליק. וטעו בזה התלמידי חכמים שאמרו שכשבני זוג מגיעים להורים שלהם בליל הסדר, לליל הסדר, נותנים להם חדר, אז הם מגיעים כבר לפני, בוא נגיד שהם הגיעו כבר באור ל-14 שצריכים לבדוק את החמץ, אז היו כמה שאמרו שהם צריכים לעשות בדיקת חמץ, חובה עליהם לעשות בדיקת חמץ בחדר שלהם עם ברכה. למה? מדין אחסנאי. אבל הם רק טעו בטעות אחת, כי האחסנאי של היום זה לא האחסנאי של פעם. פעם האנשים היה להם בתים ריקים, יכלו לנסוע שם עם קורקינט בבית וזה. אצלנו החיים קצת שונים, אנחנו רק מטעינים על הבית עוד ועוד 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 חפצים. אה? רק הזורקים, אומרים זה כ... כן, זה חלק, זה רצו ושוב, זה נקרא, רצו ושוב. מתי ולא מתי. אז זה התנועה. זה התנועה, אבל כיוון שבחדר הזה יש עוד דברים של בעל הבית, אז אני עושה ברכה לבטלה אם אני עושה שם בדיקת חמץ עם ברכה. אז זה יותר טוב שאני אעזור לבעל הבית בבדיקה שהוא עושה ואני אשמע את הברכה ואשתתף איתו ולא אשים 10 פתיתים בחדר איפה שאני יושן, כי זה פשוט לא העניין, לא זה העניין, לא זו ההלכה. יולדת בשבת הראשונה שאחרי הלידה, האם היא מדליקה נהירות בעצמה? מה? לא, לא, שניים, רק שניים. לא, לא אמרתי שלוש. אה? אז בפועל, אם היא מתארחים בעצם מישהו, לא צריך להדליק נרות איתה. לא צריכים להדליק נרות פרטיות בחדר השינה, אבל אם תרצה להדליק ליד בסלון, בכבוד. אבל